שלום כולם, כאן בועז פעלה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לרביעי לינואר 2015. חברות וחברים, הירח היום בעקרב, אוקיי? זה כבר עושה אותו אינטנסיבי מהרגיל, עושה אותנו דרמטי מהרגיל, אבל אתם זוכרים שדיברנו לא מעט על המרובע הזה בין מרס לבין מרקורי. הירח היום צמוד למרס ועושה לכל הזווית המרובעת הזאת, נותן לה יותר כוח ויותר משמעות בחיים שלנו. אז קודם כל, יום שבו אנחנו צריכים להיזהר עם הפתיל שלנו, עם האימפולסיביות שלנו, להיזהר לא להיות אימפולסיבי מדי, להסתכל לפני שאנחנו קופצים, מאוד מאוד להיזהר היום מתאונות בכביש, בבית, בכלל, כל התקשורת שלנו צריכה להיות תקשורת זהירה היום, כל הניווט שלנו בחיים צריך להיות ניווט זהיר היום בחיים. מלבד זאת, שתי השפעות חיוביות בשמיים, הירח במשולש לנפטון, ובשישית לשמש טיפה יותר מאוחר, בסך הכל השפעות שמעניקות לנו יותר רוח ליום הזה, יותר נעימות ליום הזה, ובאמת לקחת את הדברים בקצב טיפה יותר איתי היום, רק יסייע לא למהר לשום מקום היום. לא למהר לשום מקום, אתם תשיגו יותר מהתקדמות שקולה, מאשר מהתקדמות שיכולה להתפרש כאגרסיבית מדי. תזכרו שהשמש צמודה לפלוטו בימים האלה, זה ימים טרנספורמטיביים בשבילנו, בשביל העולם ובשביל אנשים בסביבה שלנו. אלה ימים שיכולים קצת לעשות רעידות אדמה במובן הפשוט של המילה, אבל גם במובן הרגשי של המילה. אז באמת, לקחת דברים באיזי. זהו, פחות או יותר מה שרציתי להגיד לכם על היום. אני מקווה שזה יום חיובי מאוד לכולנו. אז מאוד בזהירות היום, כל מה שאתם עושים. ובסך הכל יום טוב להתקדמות, אבל להתקדמות שקולה. שיהיה לכם יום מוצלח. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר. להתראות.